כן. אני צופה כעת בשיעור ומבינה שמתבקש לא להיות בעצבות. השאלה, שמחה אני לא יכולה להיות. לא אמרנו להיות בשמחה. איך אפשר להיות בשמחה? אבל זה ההבדל שאנשים אצלם או שמחה או עצבות. יש גם משהו ביניים שצריך לעבוד על הדבר הזה. אנשים או שהם שמחים והם רוצים הכל בשמחה והכל להיות באיזשהו חלום ולחיות בחלום, או לחיות בייאוש למטה. לא, יש גם מצב ביניים שאדם צריך להחזיק את עצמו. מצב ביניים, מצב ביניים, כי הייאוש הוא מסוכן והשמחה, על מה יש עכשיו להיות בשמחה? על מה יש להיות בשמחה? יש צדדים חיוביים שרואים את אהבת ישראל ורואים את האחדות של עם ישראל, זה צדדים חיוביים. אבל להגיד לאנשים עכשיו להיות בשמחה, לשיר ולרקוד, אין פה על מה להיות בשמחה. אין על מה להיות בשמחה. אבל אדם צריך לדעת בנפש שלו למצוא את המצב ביניים בין השמחה לבין העצבות, ושם להיות. אז קוראים לזה להיות בשמחה. אולי עוד לא שמו לזה איזה תקן של שם ליד התווית של המקום הביניים הזה. אבל הביניים הזה זה לא להיות לא בשמחה שהיא לרקוד ולשיר ולעשות עכשיו מסיבות, ולא בייאוש, ליפול לייאוש, שאין לה מצולות של הייאוש, הן עמוקות מאוד. להיות איזה באיזשהו מקום ביניים בין זה לזה.